היי, הרב זיסקין, רבי אלכסדר זיסקין, בעל יסוד ושורש העבודה, כותב לנו משהו מנהמת ליבו. תשמעו איך הוא כותב את זה. למען אחי ורעי, אדברה נא הפעם והודיע לכם את שאהבה נפשי. הרב זיסקין לא היה עובד השם כמו שהוא עבד הקדוש ברוך הוא. בעל יסוד ושורש העבודה, ואחד מספרי היסוד של עבודת השם של היהודים. הודיע לכם את שאהבה נפשי. ידע כל יהודי שאי אפשר שיבוא האדם לנתינת רוח ליוצרנו ובוראנו יתברך שמו ויתעלה. היהודי לא יכול לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא אלא אם ירגיל את עצמו לקיים בתמידות שתי מצוות עשה: אחת, ואהבת לרעך כמוך, והשנייה, בצדק תשפוט עמיתך, את ודן את האדם לקו זכות. ושתיהם נאמרו בפרשת קדושים, כי קדוש יאמר לו, וכשיתמיד בהם בוודאי יגיע למדרגה העליונה להיות קדוש. ומצוות עשה של בצדק תשפוט עמיתך, לדון כל אדם לקו זכות בכל העניין, בכל מעשה שיעשה חברו. כל העניין, כל מעשה שיעשה חברו. אי אפשר להביא נחת רוח לשם. אדם מניח תפילין לא יכול להביא נחת רוח לשם אם הוא לא מתאמץ במצווה הזאת. אדם שם מזוזה, הוא לא יעשה נחת רוח לשם המזוזה הזאת אם הוא לא מתאמץ במצווה שבצדק תשפוט עמיתך, לדון את מי שעשה לו רע לקו זכות, לדון את החוטא לקו זכות. הוא רואה בן אדם לא יחזיר לו הלוואה, דן אותו לקו זכות. הוא יהודי טוב, הוא משתדל, הוא רוצה, פשוט הוא מצב קשה, הוא לא יכול, הוא באמת רוצה. החנות ברעיתים אמר לו, השבוע יעבור לך הספה. אמר לו פתאום, למה לא בא הספה? לא, בסוף זה יעבור בסוף אוגוסט, צריך לחכות לקונטיינר שיעבור מאיטליה. אבל אמרת לי השבוע יבוא. אדם אותו לקו זכות, הוא באמת רצה להביא לי, הוא רצה להביא לי. אי אפשר להביא, אומר הרב זיסקין, אתה לא יכול להביא שום נחת רוח לקדוש ברוך הוא אם אדם לא יתאמץ בשתי מצוות עשה אלו: ואהבת לך כמוך, ובצדק תשפוט עמיתך, להדון את כל האדם לקו זכות. ובכל עניין ובכל מעשה שיעשה חברו ידונו לקו זכות. כל עניין, כל מעשה. ראית איזה אחד רוקד בחתונה מעורבת, מה זה, דתי זה? לא, סכן, היה שיקור, הוא לא שם לב, אשתו צעקה עליו ומפחד ממנה, הוא באמת לא כזה, הוא אוהב את השם. בכל עניין שיעשה חברו, כל עניין, דוד עולה כף זכות. לא, הוא לא כזה, הוא לא, הוא יהודי טוב, הוא נשמה טובה, הוא אוהב את השם. כל עניין שיעשה חברו. ואפילו שהזכות יהיה רחוק מן השכל, אפילו זה רחוק מההיגיון, רחוק, אפשר, נגד ההיגיון זה. ציווה הבורא לקרב את ליבו לזכות, והיא תלויה למצוות ואהבת לך כמוך. אחד תלוי בשני, אבא אטליה. אומר רב זיסקין, אם האדם לא מתאמץ במצווה הזאת, לדון את אשתו קודם כל לקו זכות. בעל הבית, בית מלוכלך, אין שוין אוכל, כל בלגן, שירותים לוכלכים. הוא אומר, כל יום בבית, אני כל יום עובד בחוץ, מביא פרנסה, מה יעשת כל היום? לא לכם, אתה לא דון עכשיו לקו זכות, כל הברכת מזון שתברך הערב, כל הקריאת שמע שתגיד על המיטה הערב, לא יעלה לנחת רוח לשם. אי אפשר להביא נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אומר הרב הקדוש. אדם לא יכול להביא, ישמעו בעיני עמי, הוא אומר, את שאהבה נפשי, אני מדבר לכם מהלב, אומר הרב זיסקין. אי אפשר להביא נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אי אפשר. שום דבר לא יביא נחת רוח לקדוש ברוך הוא אם אדם לא מתאמץ במצווה הזאת כל הזמן. לדון את חברו לקו זכות, קו זכות. השכן צעק על העת שלו, הוא בא בוכה לבית. אגר השכן צעק על העת. לא, הוא שכן טוב, הוא לא רצה שישבור את הזכוכית בבניין. היית עם כדור שם, הוא לא תכוון לצעוק עליך, הוא ככה הדיבור שלו בכל רם, הוא אוהב אותך, הוא אוהב אותך. שום דבר לא יעלה לנחת רוח. אישה תדליק נרות שבת, אם היא לא תדון את הבת שלה לקו זכות, שהיא לא קמה לעזור לה ביום שישי, הנרות שבת לא עושות נחת רוח לשם. אומר רב זיסקין, אגיד לכם את שאהבה נפשי, כך הוא אומר.
למען החי ורעד אמרה הפעם והודיעה אתכם את שאהבה נפשי ותדעו נאמנה שאי אפשר להבין נחת רוח לעוצרנו ובורנו יתברך שמו ויתעלה. אי אפשר להבין נחת רוח, אי אפשר, שום נחת רוח לא תעשה לקדוש ברוך הוא. אם מה? אם לא שירגיל את עצמו לקיים בתמידות שתי מצוות עשה, אהבת אחר כמוך וצדק תשפוט עמיתך. אז הבת שלך לא עזרה להכין צורכי שבת, מדליקה נרות שלנו, לא, מסכנה, היא בגיל ה-16, היא מבולבלת, יש לה כל מיני מחשבות, גודלת, היא לא מסכנה, היא מוטרדת, היא ילדה טובה, היא לא, היא רוצה לעזור לי, רק יש לה כל מיני מחשבות, כל מיני דמיונות. אם תגיד האישה שמדליקה נרות, איזה ילדים רעים גידלתי, איזה ילדים, בנים גידלתי ורוממתי, הם פשעו בי. אז גם נרות שבת שלך פושע בקדוש ברוך הוא עכשיו. אומר רב זיסקין, שום דבר לא יעלה נחת רוח, לא יעלה נחת רוח לפני השם. אם אדם לא ידון את חברו שלו, בא לחתונה שלו, והוא היה בכל השמחות שלו, לא, הוא רצה לבוא, מסכן, בטח אותו, היה לו איזה מחלה, איזה חולי, בטח היה לו איזה מצב רוח, רע נפע עליו, איזה סטרה אחרה, איזה עצבות, איזה מראה שחורה. אם לא ידון את חברו לקו זכות, שום מצווה שתעשה לא יעלה נחת רוח לשם. שום מצווה שהיהודי יעשה לא יעלה נחת רוח לשם, ידעו לכם. שום מצווה. צריך לצאת מהכלא הזה לדון לקו חובה, זה כלא, תדעו לכם, זה כלא. זה קולה אותנו בסתרה אחריו. צריך לצאת מהבית כלא הזה. Nai na na nai na na nai na nai nai na ta la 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 biti te kele ta la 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 zaman karim am Ya le la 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 רבי יעקב מפולנה, שראה אותו הבעל שם טוב מתענה משישי לשישי, משבת לשבת, ממוצאי שבת עד מליל שבת, כל יום, כל שבוע מתענה. איי איי איי, קרא לו הבעל שם דבר כזה, אמר לו, זה לא הדרך לעבוד את השם, לצום, זה לא הדרך. אתה צריך לאכול תרנגולת מפותמת כל יום ויין ישן, אתה צריך לעשות נחת רוח לשם מהאוכל, מהשמחה. קח אותו הבעל שם טוב אליו, אמר לו, ואיך אני יודע שאתה צודק? אז אמר לו, הבעל שם טוב לרבי יעקב מפולנה, הלילה היה לך איזה קושייה בזוהר, ולא ידעת מי צודק בהסבר של הזוהר הזה, ועלית לישיבה של הארי הקדוש בשמיים, והארי הקדוש אמר לך ככה ההסבר, אבל רבי שמעון בר יוחאי אמר ההסבר לא ככה, והיה מחלוקת בין הארי הקדוש לרבי שמעון בר יוחאי, ואתה צידדת ברבי שמעון בר יוחאי כי הוא כתב את הזוהר, ואני באתי אחר כך ועליתי לקדוש ברוך הוא ואמר לא כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו האריה כזו צריך להסביר את הזוהר. כל זה הוא סיפר לו בחלום, בעל שם טוב. אמר לו, אני נכנע לך מהיום, זהו זה, אם אתה ראית מה היה לי בחלום, באיזה חלות הייתי בשמיים, אני נכנע לך. אז רבי יעקב מפולנה כותב, אמנם יוכל כל אדם לדעת מאיכן הוא עצמו מדרגתו. מאיפה אני? ריבונו של עולם, מאיכל הטומאה, מאיכל הקדושה, מאיפה אני? היו הרבה אנשים למדו תורה, דואג, אחיתופל, ירבעם, גחזי, היו ענקים בתורה. הגמרא אומרת, ירבעם, כל תלמידי החכמים שבדורו דויים עליו כעשבי השדה. כולם היו, איך אומרים, פושטים לידו. היו ענקים אנשים. דואג האדומי כתוב עליו, הוא עצור בבית השם כל הימים. לא היה יוצא אף פעם מבית הכנסת. לא יוצא אף פעם בית כנסת, כל הוא עצור בבית השם כל הימים. איזה דבר זה, איפה זה, איזה השגות האלה, איזה עבודת השם הייתה. והם היו מהטומאה. היו מהטומאה הם היו, נשמות של טומאה הם היו.
אז הוא אומר, רבי יעקב פולנה, איך אדע מידע? מאיפה אני, ריבונו של עולם, אני עם כיפה, אני דתי, אני לא עומד, אני מתפלל. אולי אני מהטומאה בכלל. מי אמר שאני מהקדושה? כמה היו אנשים למדו, התפללו, נתנו צדקות, והם היו מהטומאה. הוא אומר, ובזה יוכל כל אדם לדע עצמו מדרגתו. אם הוא דן את כל האדם לקו זכות, אז הוא בקדושה, ששם היכל הזכות, כמו שאמר רבנו טעם, שזה יסוד ועיקר גדול, וזה כתוב בזוהר פרשת פיקודים, כי בקדושה יש היכל זכות, ולעומת זאת בקליפה יש היכל חובה. וההפרש בין זה לזה, כי בהיכל הזכות, שדנים את האדם הכל פותחים ומהפכים לזכותו אפילו בדין הרשע, אבל בהפך בהיכל החובה הכל פותחים בחובה. ואם כן, בזה יוכל כל אדם לדעת את עצמו מדרגתו. אתה רוצה לדעת אם אתה באת מהקדושה או באת חס ושלום מהטומאה? תראה, הנה בא מישהו עשה לך משהו רע, הנה המוסך נקריבה אותך, הנה הגבאי בא בית הכנסת לא נתן לך את מה שרצית, הנה המנהל בתלמוד תורה התנהג לו יפה לבן שלך, איך אתה דן אותו עכשיו? איזה אדם רע. ראית שוטר צועק על ילדה חרדית, מה אתה דן את השוטר הזה עכשיו? איזה אדם רע, איזה שוטר רע, איזה גרמני, איזה נאצי, איזה. תדע לך, אתה מהיכל החובה אתה. אתה הנשמה שלך באה מהטומאה. אבל אם אדם אותו לקו זכות, מסכן, גם הוא מבולבל, גם הוא מסכן, גם הוא עליו צועקים, מה אתה... זה לא אומר שלא צריך לעזור לילדה, אבל אדם אותו לקו זכות, מסכן, גם הוא מסכן, מה? הוא גם יהודי, הוא גם בן של אברהם אבינו, מה? הוא גם נכד של יצחק אבינו, מה גם הוא מסכן, אומר רבי יעקב מפולנה, אם אתה יכול לדון כל אדם לקו זכות, אתה מצד הקדושה. אבל אם אתה לא יכול לדון לקו זכות, אתה מצד הטומאה, כי ביחל הטומאה יש היכל חובה. כל אדם ידע מאיפה הנשמה שלו בא. כל אדם יכול לבדוק מאיפה אני, הוא נכנס לבית, דן אשתו לקו זכות, קו חובה. קו זכות הוא קו חובה. כלומר, חושב עליה מחשבות רעות, מה זה, זה אישה, זה אנוכי, דואגת רק לעצמה, כולם בזבזת, כולם זה, כולם קניונים. תדע לך, הנשמה שלך בא מהאיפה שאני בעם, וכל החבר'ה האלה באו. שם הנשמה שלך בא, אתה חייב לעבור צד. מתי אתה עבור צד שתחיל לדון אנשים לקו זכות? לא, מסכן. מסכנה, המים הם מורמרת, רוצה לטייק קצת, הולך את הילד, קצת תורה קניונים, קצת מסכנה, המים הם מורמרת מהחיים, מסכנה, מה? אין לה שמחה מהילדים שלה, אין לה שמחה מההורים שלה, מסכנה, מה? מה היא תעשה? קשה לה בעבודה, קשה לה זה, קצת היא רוצה יחומי, לנשום אוויר, מה היא תעשה, מסכנה? אומר רבי יעקב מפולנה, כל אדם יכול לדעת מאיפה הנשמה שלו באה. כי בשמיים בהיכל הקדושה יש היכל זכות, שאפילו מכניסים רשע לשם, כולם מדברים עליו זכות. אין אחד בשמיים בהיכל הזה שלא מדבר עליו זכות. זה היכל הזכות. לא, מה זה שהיכל החובה, כולם מדברים עליו רק חובה. מה, ככה מברכים, ככה מתפללים, ככה זה, ככה הוא לומד תורה, ככה הוא זה, ככה... כל אדם יכול לדעת מקומו. כל אחד יכול לדעת, אי אפשר להביא שום נחת רוח לשם, רבותיי, צריך להאמין לרבותינו, אני לא יכול להביא נחת רוח לשם משום מצווה, תפילין שלי לא יעשו נחת רוח לשם, אם אני לא מתאמץ לדון לקו זכות, לא יעשו נחת רוח לשם, שום מצווה לא תעשה נחת רוח לשם, רק אם אני רואה את היהודים בקו זכות, יהודים שעשו רע, יהודים שתנהגו לא יפה, לא יהודים שתנהגו טוב, נהגו רע. ולכן אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ב, שמשה רבנו ביקש, יפקוד השם, אלוהי הרוחות איש על העדה, מה אתה נותן עצות לקדוש ברוך הוא? לשים מנהיג, מה הוא לא יודע, צריך מנהיג. מה אתה נותן עצות לשם? השם צריך את העצות של מישהו? יפקוד השם, אלוהי הרוחות, לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם. למה נראה לך שאני אשאיר את עם ישראל בלי מנהיג? אז הוא אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ב, לא, זה לא היה בקשה של משה רבנו. הבקשה של משה רבנו הייתה, ריבונו של עולם, תביא מנהיג שמבין שהם בשר, שגם אם יחטאו ידון אותם לקו זכות, לא ידבר עליהם רע.
גם אם מישהו יעשה לו רע, הוא לא ידבר עליו רע. גם אם מישהו לא יחזיר לו הלוואה, ידבר עליו רק טוב. ידבר עליו רק טוב. גם אם מישהו גנב אותו, ידבר עליו רק טוב. גם אם מישהו רימה אותו, רק טוב ידבר עליו. תביא להם מנהיג שיודע השם בשר. אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, הכלל הוא כי יש ללמד זכות על כל ישראל, מה שאינם עושים רצון הבורא, מחמד שהם תרודים בפרנסתם. וזהו שאברהם אבינו היה איש החסד והם מלמד זכות, ולכן נתן למלאכים לאכול, להראות להם הצטרכות בשר ודם, כדי שלא ילמדו חובה על ישראל. וזה שאמר משה, אל אלוהי הרוחות לאכול בשר, שהאדם שהוא בשר ודם, ההצטרכות של האדם בפרנסתו, מחמד זה אינו עובד את השם, שידונו אותו לכף זכות. אל תביא לי מנהיג מלא שכל, אומר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא. יש מלא מנהיגים עם שכל, לא רוצים מנהיג עם שכל, רוצים מנהיג עם לב, שיראה את החוטא הכי גדול לכף זכות. הוא מסכן, הוא יהודי, יש לו לב טוב, יש לו לב זהב, הוא ישתנה, הוא יחזור בתשובה. הוא לא טעם טעם התורה עוד אף פעם בחיים שלו, הוא יטעם, הוא ישתנה, הוא ישתנה. זה מה שמבקש משה רבנו, מנהיגים יש. אני לא רוצה מנהיג, אני רוצה מנהיג שידון אותם כף זכות, כף זכות. הוא מנהיג שילמד את המצחות על ישראל, כמו שאתה הבורא לומד זכות על האדם על שאינו עובד אותך בתמידות. כן ביקש משה שיעמוד מנהיג שילמד תמיד זכות, שילמד תמיד זכות. אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, זה מה שביקש משה רבי. בונו של עולם, שלא יראה אף אחד בעין רע, יראה את כל מסכנים, תרודים, צרות, בעיות, לא יראה אף חוטא בעין רע, אולם יראה בעין טובה. הזוהר הקדוש אומר בפרשה שלנו, הוא אומר הזוהר, אמר רבי אלעזר, אף על גב די הביא צדיקה רבה מכל עלמה, אפילו אדם יהיה הכי צדיק מכל העולם, אם יאמר בישה כמה קודשה בריחו על ישראל, עון שסגיה מכולו. אומרת, קח את הצדיק הכי גדול בעולם, אם הוא יגיד מילה רעה על יהודי לפני השם, תראה השם מה הוא עושה לי, תראה השם איך הוא מציק לי, תראה. אם הוא יגיד מילה רעה על השם על יהודי, עון שו סגיה יותר מכולה, העונש שלו יותר גדול מכל החוטאים. ככה אומר הזוהר הקדוש. אם מישהו יגיד, יעיז להגיד מילה רעה לשם על יהודי, תראה השם מה עושה לי, תראה השכן איך מציק לי, תראה זה לא מחזיר לי את הלוואה השם, תראה מה אשתי עושה לי, תראה מה האל שלי עושה לי. אוי ואבוי, אוי ואבוי אם אחד יגיד מילה רעה לקדוש ברוך הוא על יהודי, אוי ואבוי. אומר הזוהר, עונש סגיה יתיר מכולה, העונש שלו יותר גדול מכל העולם, אפילו הוא יהיה צדיקה רבה מכל העלמה. אומר הזוהר, אפילו הוא צדיק יותר מכל העולם, הוא הצדיק הכי גדול בעולם, אבל הוא הוציא מילה אחת רעה על יהודי לפני הקדוש ברוך הוא, התלונן, ריבונו של עולם איך הוא רודף אותי, תראה השם מה הוא עושה לי, תראה הוא לא מקדם אותי, תראה איזה אנשי שוחד ימיניהם מלא השוחד. אתה אומר מילה אחת רעה, עול שסגה יתר מכולם. ענה בחזדך תרום אמן, אוי ענה בחזדך תרום אמן אידה. נפשי סבלה חרפת שכני, סבול את הכל, מילה אל תגיד, סבול חרפת שכני, מילה לא תגיד. אומר הזוהר, אני קורא לכם זוהר רבי אלעזר, אבילו יהיה ברנש, אף על פי די הווה צדיקה רבה מכל העלמה, האישה הזאת צדיקה הכי גדולה בעולם, כל יום אכילה רעבים, כל יום נותן צדקות, כל יום תהילים, אבל היא רק תוציא מילה אחת מהפה שלה על הפקח שנתן לה דוח, העונש שלה יותר גדול מכל העולם. אומר הזוהר, עונש שסגיה יתיר מכולה.
דלא אשכחנה צדיקה טובה כאליהו. לא מצאנו אף פעם צדיק כמו אליהו הנביא. אומר הזוהר, לא מצאנו. אליהו הנביא, לא מצאנו צדיק כמוהו. אליהו הנביא, אליהו התשבים, יאו הגלעדי יבוא ויבשרני, אליהו הנביא, אליהו הגלעדי יבוא ויבשרני, שלעדיש ביולי יבוא ויבשרני, יבוא ויבשרני. לא אשכח נא צדיק הטבה כאליהו בכל דרה. לא היה בעולם צדיק כמו אליהו. ומשום דאמר בישע על ישראל, אבל פעם אחת מסכן הוציא מהפה שלו מילה לא טובה על ישראל. כי עזבו בריתך בני ישראל ומזבחותיך הרסו. ריבונו שעולה ואת נביאיך הרגו בחרב, ואבטר אנוכי לבדי. הוא בא מספר להשם, תראה ריבונו שעולה, מורגים נביאים, מורגים רבנים, לא תופסים בן אדם על מסכה. הורגים אותו, יורים בו, פיו, ברחוב, יורים בו. שוטרים ירו באנשים ברבנים בחופ, ירו בהם ככה, הרגו אותם. הוא הולך אומר, השם תראה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יאללה יאללה, אתה מפותר, את אלישע בן שרפת תמשח תחתיך, אתה גמר את התפקיד שלך בעולם הזה. אתה כך תאכל עוגת רצפים. מה זה רצפים? אומר השיר, רצוץ פה, היית צריך לחתוך לך את הפה. כך תאכל עוגת רצפים. מה אמרתי אבל? מה אמרתי? אני מזכר, רוטפים אותי. מה לך פה אליהו? מה אתה עושה? רוטפים אותי, מה אני עושה פה? איך אתה מעז להגיד מילה רע על יהודי? אומר לו הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא תלו אותם לכך זכות מסכנים? השם, מה אתה רוצה? אתה השם אם ככה מתנהגים. איך הבא עשין טוב הקדוש אומר? מלך אחד גירש את הנסיך מהארמון, והנסיך הזה הלך ירד לפשע, נהיה מסומם, נהיה רוצח, נהיה נועם, מה לא נהיה? ושלח שתי בלשים לחקור אחריו המלך. בלש אחד חזר למלך, אמר לו, תראה הבן שלך זה נסיך זה, תראה לאן הגיע לעולם התחתון, תראה מה עושה, שודד בנקים, הורג אנשים, זה בן של מלך. והבלש השני בא אומר הבעל שם טוב, אמר למלך, אדוני המלך, תראה מה עשית, גירשת אותו בארמון מסכן, אין לו עם מי להסתובב, אז עם מי הוא ילך? תראה הוא שלא כל נימוסי המלכות הוא שכח מסכן, תראה לאן הבאת אותו. אומר המלך, כמה אוהב את הבלש השני, וואי וואי וואי, כמה אוהב אותו, כמה אוהב אותו. אז הוא אומר הזוהר הקדוש, תחזי מה כתיב באליהו ויבד, והנה מרשותיו עוגת רצפים. מה רצפים? אמר קודשה ברחוב, כדין יאות למיכל מה דאמר דלתורין על בנה, שיוכל עוגה שתרצץ לו את הפה מי שאמר דבר רע על הבנים שלי. הוא אמר רבי אלעזר, ומה ידכתיב הילך בכוח האכילה 40 יום? אלא אמר רבי אלעזר, השליך הקדוש ברוך הוא דורמית על אליהו, ויראה לו עניינה דה משה, דייטיב כמה 40 ימים ו40 לילון, ומכדין דאבי תמן עבדו ישראל ית עגלה, ובגין דאבי 40 ימים ו40 לילה דה לחם לא אכל, לא עדים מתמן עד מחה להם קודשה בריחו. למה לא אומר שמשה רבנו אתה לא עומד? הם עובדים עגל, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה השם, מה אתה רוצה שהם עובדים עגל? מה אתה רוצה? אתה השם, מה אתה? אתה הרבית להם כסף זהב, מה אתה? מה אתה רוצה שהם יעשו עם הכסף הזה? אין קניונים, אין פיציצויות, אין פלאפל שלומו, אין... מה הם יעשו עם הכסף הזה? יעשו עגל, אתה השם, למה אתה כל כך בכסף הזה? מה יעשה הבן ולא יחטא? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תראה, תלמד משה, תלמד לאליהו, אומר לו. אומר הזוהר הקדוש, באיש העתה, לא זז אליהו משם עד שנשבע לפני הקדוש ברוך הוא, לאורו זה חותם של ישראל, תמיד השם נשבע לך מהיום, רק את המצוות אני אגיד לך. נשבע אליהו נביא לך, נשבע לך השם, רק את המצוות אני אגיד לך. וכל מי שעושה זכות מקדים אליהו ואומר לפני הקדוש ברוך הוא, כך וכך עשה פלוני. באתם לשיעור היום? הלך אליהו הנביא ללשין עליכם לקדוש ברוך הוא שבאתם לשיעור. תראה רובן בא לשיעור, תרשום לו וי מהר, תרשום לו וי. ואינו זז מהשם עד שיכתבו זכותו דאו גברה. הוא לא מוכן לעזוב את הלשכה של השם, אני רוצה אותך כותב את זה. תכתוב את זה, השם. טוב, אני לא שוכח. לא, לא, אני רוצה שתכתוב, תכתוב לו. זה זכות שלו. לכן אומר רבי אלעזר מגרמיזיה,
המזכירים את אליהו הנביא מוצאי שבת, למה? הוא אומר, כל מוצאי שבת עושים דיון מי צריך לחזור לגיהנום. שבת הם נחים. אז מי שאותו שבוע נגמר הענישה שלו בגיהנום, נגיד יום רביעי הוא צריך לגמור את העונש שלו בגיהנום, אז אומר בעל הרוקח, מרבותינו הראשונים, רבי אלעזר מגרמיזיה, אליהו הנביא אומר, השם תוציא אותו, עכשיו אל תחזיר אותו לגיהנום, אני לוקח עליו 4 ימים עונש גיהנום. אני מקבל עליי במקום, הרי אני כפרתם של ישראל. כשפעם דיברתי רע על ישראל, אני רוצה לקחת העונש שלו. כך הוא אומר, עושה אליהו הנביא, לכן מוצא שבת מזכירים אותו. אל אליהו, בזכות אליהו, אל אל הנביא עבדך, אל אליהו, בזכות אליהו. חבוד. אל אליהו, אל בזכות אליהו הנביא. אומר רבי אלעזר מגרמיזיה, בעל הרוקח, כל מוצאי שבת מעיינים בדין מי שנתכפרו לו עוונותיו בגיהנום, ואם יש צדיקים שחטאו במקצת דברים וצריכים להשיבו לדינו במוצאי שבת, אליהו מקבל לו את הדין ולא יחזירו לגיהנום. וזה שאמר תנא דבי אליהו, בית ישראל הריני כפרתם. כי פעם אחת דיברתי רע על השם לבני, על היהודי, מה הוא עושה לי, תראה מה עושה לי השם, תראה מה עשו לי השם. פעם אחת דיברתי רע. דעו לכם, צריך להאמין לרבותינו, אם אנחנו לא נשתדל לדון לקו זכות, הנשמה שלנו באה מהטומאה עם המצוות, עם התורה, עם התורה והמצוות, הכל באנו מהטומאה, כמו דואג, אחיתופל, בלעם, גחזי, כל אלה משם, חבורה אלה. אבל אם אנחנו מתאמצים לדון לקו זכות, אז הרוג הרביעי בחרב זה יותר טוב? אני שואל, לרצוח רב, לרצוח נביא, מה אומר נמה בר אליהו הנביא? את הנביאיך הרגו בחרב, נתנו לקו זכות. השם שלח אותו, הוא צריך לקבל אגרוף. זה אם לא, זה עבד יבוא איתן לו אגרוף, הוא צריך לקבל אגרוף. הקדוש ברוך הוא החליט שהוא צריך לקבל אגרוף, ואם לא ייתן לו את זה, השוטר יבוא עבד או אחמד ייתן לו את האגרוף הזה. השוטר זה רב זכות, גם כקו זכות, מסכן, גם הוא יהודי. גם הוא יהודי. רבי נחמן מברסלב אומר, כל פעם שמוצאים איזו התפארות באיש רשע, עושים יום הולדת לקדוש ברוך הוא. יום הולדת, אומר רבי נחמן, יום גימנוסיה. יום הולדת. יום הולדת מחלקים מתנות. השם ייתן לך מתנה על זה. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום לקדוש ברוך הוא, היום יום הולדת. רבי נחמן אומר, למה זה יום הולדת? הרי השם היה הווה ויהיה, מה זה יום הולדת? אומר, השם הוליד את העולם הזה רק בשביל ישראל אשר בך יתפאר, להתפאר ביהודי. בשביל זה בראתי את העולם, לראות יהודי להתפאר בו. זה בשביל זה בראתי. כשאתה מוצא איזו התפארות ביהודי שעושה איזה משהו לשם, אז הוא אומר, אתה מביא את העולם לתכלית שלו. למה בראתי את העולם? ליום הולדת שלמה? למה הולדתי את העולם הזה בכלל? אז זה יום הולדת, הוא אומר. וכשיש יום הולדת כתוב, ויהי ביום הולדת את פרעה, וישא את שר המשקים על קנהו, מביא אנשים, נותן להם מתנות, ככה השם בא, נותן לך מתנות, אומר רבי נחמן. צריך להאמין לרבותינו. הבעל שם טוב הקדוש כותב, מי זה יהיה נשמת משיח? אומר רבנו ישראל הבעל שם טוב הקדוש, אומר כל נשמת משיח, כותב ככה, אומר רבי ישראל הבעל שם טוב בספרו כתר שם טוב, אומר הרב הקדוש, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, קיבלתי מרבי אחיה השילוני שמשיח יהיה ביכולתו ללמד זכות על כל ישראל. משיח זה יהיה נשמה שמהלב שלו ילמד זכות על כל אחד, כל חוטא, כל פושע, כל מורד. זה יהיה נשמת משיח, שהוא יראה את האדם הכי רחוק, הכי תמי, גם עליו ילמד זכות. מסכן, מסכן, גם הוא נשמה של השם. אומר, קיבלתי מרבי אחיה השילוני, ועל ידי לימוד זכות יפילו אורי תשובה בכולם ויהיו כולם צדיקים. מה אומר הבעל השם טוב הקדוש? זה נשמת השלמות, זה נשמת משיח, נשמת משיח. תדעו לכם רבותיי, זה מה שיחליט לנו איפה אנחנו הולכים, לאיזה כיוון.
עוד מלא תורה, יודע ש"ס, יודע פוסקים, יודע הלכות, יודע, כותן צדקות, מתפלל בנט, צועק בית חצות לילה. אבל אשתו שפה שלה הכי קטנה, אבל לא מחשבות רעות עליה. השותף שלו קצת לא שיתף אותו באיזה משהו, הוא רוצה לגנוב לי את העסק, הוא רוצה זה, הוא רוצה... חשדנות! לא יכול לדון לקו זכות. לא יכול לדון לקו זכות. פגש מישהו ברחוב, לא אמר לו שלום, הוא לא אומר שלום, כשהיה צריך על ועדה להגיד שלום, חכה, חכה, חכה. פגוש אותו בסיבוב, מה יש לך, אולי מסכנה תרוד, לא. היה לו איזה בעיה, עכשיו הבנק התקשרו אליו, אמרו לו, חזר לך צ'ק, הראש לא בכלל בבנק, לא בכך, שמע. לא קו זכות, לא בכלל שלום, לא קו זכות. לא, כשהוא רצה לבוא, הוא ידע להתקשר, עכשיו הוא רואה אותי ברחוב, לא אומר שלום, מה? ולכן, אומר רבי שלמה מרדומסק, בעל התפארת שלמה, יפלא, מה יועיל שאדם דם כל אדם לקו זכות? מה זה יועיל שאני אדם לקו זכות? הרי השם יודע באמת אם הוא עשה עבירה או לא עשה עבירה. השם יודע מה הלב שלו. אז מה זה יעזור אם אני אדם אותו לקו זכות? ככה שואל רבי שלמה מרדומסק, שאלה נפלאה הוא שואל. מה זה נותן עכשיו? אם באמת הוא עשה לי רע, למה שאני אדם לקו זכות? אם הקדוש ברוך הוא יודע שהוא עשה רע, הוא התכוון לרע, אז למה נתנו קו זכות? הוא אומר רבי שלמה מרדומס חידוש. הוא אומר, בשמיים לא מפעילים שום דין על יהודי עד שמישהו בארץ לא יגיד עליו רע. שום דין לא מפעילים עליו. אדם עושה עבירה, בשמיים מקפיאים את העונש, כלום אין לו. עד שמישהו פה למטה מדבר עליו. ראית מה פלוני עשה? אחרי שהוא מדבר עליו, הכליע אותו קו חובה, בשמיים מוצאים עליו את הדינים. אומר, אין אכזריות גדולה בעולם יותר מלדון אדם לקו חובה. אין אכזריות. גם חוטא הכי גדול בשמיים לא יעשו לו כלום, עד שפה מישהו בארץ לא ידבר עליו רע. ככה השם החליט, גם לזכות, גם לחובה. רבי מאיר, כתוב בגמרא, פגש אותו רבה את אליהו הנביא. אמר לו, מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו? אמר לו, אומר שמועה מהחכמים, אבל מרבי מאיר הוא לא מזכיר. רבי מאיר הוא לא מזכיר, הוא לא רוצה להזכיר את השם של רבי מאיר. אבל למה השם כועס על רבי מאיר? כי רבי מאיר למד תורה מרב לא הגון, מרב שחילל שבת, מאלישע בן אבויה, היה רוכב על הסוס, ואלישע ורבי מאיר בצידו, והיה מלמד אותו תורה, בשבת. אז השם לא רוצה להגיד תורה מרבי מאיר. עשרות שנים עברו, נפטר רבי מאיר, השם לא רוצה להגיד תורה בשמו. אז אמר לו רבא בר אבוה לאליהו, אבל מה אתה רוצה מרבי מאיר? רבי מאיר, רימון מצא. תוכו אחר קליפתו זרק. אמר לו, כן, עכשיו הקדוש ברוך הוא מזכיר את רבי מאיר בגללך. ועד היום הקדוש ברוך הוא לא ידע את הקדושה של רבי מאיר. הוא לא ידע את הקדושה. הוא ידע, אבל אף אחד בארץ לא דיבר עליו טוב, כולם דיברו עליו רע. אז אי אפשר לתת לרבי מאיר גן עדן. כי בארץ לא דיברו עליו טוב, כולם דיברו עליו רע, איך הוא הלך למד מרב כזה, איך הוא הלך למד. הוא אומר, רבי שלמה מרדומסק, אבל הקדוש ברוך הוא יודע את האמת. אז למה עשרות שנים רבי מאיר לא נכנס לגן עדן? כי הוא מחכה שמישהו פה בארץ יגיד עליו טוב. ברגע שאמר עליו מישהו טוב, זה מה שיהיה בשמיים. זה מה שיקרה בשמיים. כל העולמות זזים, רק מה שקורה פה בעולם הזה. כל מה שקורה בעולם הזה מחליט מה יהיה בכל העולמות כולם. אם אתה לא תדבר על חוטא, שום דבר לא יעשו לו בשמיים. לכן אומר רבי השם טוב, אל תשא את ידיך אם רשע להיות את חמאס. כשבא השטן מלשין על היהודי, אומר לו, השם, אני לא מאמין לך, אתה עד אחד, לך תביא עוד אחד. לא מאמין לך, לא יקום עד אחד באיש, לכל עבור וכל חטאת. אז הולך השטן לחפש איזה מישהו שראה את העבירה ומדבר עליו. הנה, הנה, זה מדבר עליו, אתה רואה השם זה מדבר עליו, הנה, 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 הוא שותף איתי לעיד נגד היהודי הזה. אז הוא אומר הבא השם, אל תשאת ידיך עם רשע, אל תלך עם הרשע הזה, השם מחמם, להיות עד חמאס. אל תלך עם הרשע הזה, אל תדבר על היהודי, אל תדבר. אל תהיה שותף של השטן. לא יעזוב אותך אחר כך השטן. הוא לא יעזוב אותך. אומר רבנו הבא השם, תבקש. ואומר רבי שלמה מרדונס, וכאשר חלילה אם ישלח האדם חץ לשונו על רעהו, על עבירה שעשה, יגרום
כן למעלה, ואומנם בלתי על שינותו ודיבורו הכל גלוי לפניו, כי עיניו פקוחות על כל דרכי בני אדם, בכל זאת כל הגזרות מלמעלה תמהר לצאת לפועל לידי התערות בני אדם שלמטה אשר יגזרו, אומר, אין לחוב ואין לזכות, כי דיבורו עושה רושם למעלה, והקימת שפתיו הווה מעשה למעלה. הכי כמה צריך להיזהר, לא לדון לדבקה וחובה. לא משנה מה ראית אותו גם זכור, לא משנה, הוא לא החזיר לי, הוא כן החזיר לי, הוא כן הבטיח, הוא לא קיים, הוא כן קיים. אם אתה דן אנשים לקו חובה, הנשמה שלך באה מאיפה שבלעם בהנשמה שלו. לא יעזור כלום, כל ההופעה הזאת לא תעזור כלום. כלום לא יעזור. אם אתה דן אנשים לקו זכות, הנשמה שלך באה במקום הטהור. במקום טהור באה הנשמה שלך. אנשים שעשו חרע, עשו חנזק. זה מה שאומר רבי עקרו מפולנה. ולכן אומר רבנו יונה בשערי תשובה, וכשהאדם דן לחברו את הדקה וחובה, אין לך מידת אכזריות גדולה מזו. אין לך מידת אכזריות. למה דן אותו לקו חובה מסכן? אתה מפעיל עליו דינים בשמיים עכשיו. ואומר רבנו הפלועץ, ידוע שהקדוש ברוך הוא חפץ שלמדו סנגוריה על כל איש ישראל, על הכלל ועל הפרט, והטעם כי כל אשר ידבר האיש עושה רושם בפמליה של מעלה, ואם ידבר קטגוריה מעורר מקטרגים, ואם ידבר סנגוריה מעורר סנגורים, ודבריו עושים פירות, ותראה דוד ברר כי חפץ חסד הוא, מקבל כל מין טענה מעמד זכות, כל מין טענה, אפילו טענה שלא קבילה בית משפט, השם מקבל. תבוא לשופט, תגיד לו טענה, יגיד לך, מה פתאום בלבל את המוח, לך מפה, מה זה? השם אומר, כל טענה שאתה מלמד עליו זכות, אני מקבל. אני מקבל. לא משנה מה טענת, השם, מסכן אבא שלו, הרביץ לו, היה קטן. כן, כן, אני מקבל את הטענה. לא משנה אמת, לא אמת. אבא שלו הרביץ לו הרבה, בגלל זה הוא ככה מתנהג באלימות, בגלל זה הוא ככה אגרסיבי. ככה אמרת עליו, כן, יאללה, אני מקבל את זה. הוא מקבל כל מין טענה, אומר הפלא יועץ. מהמלמד זכות. ראית אדם צועק על אשתו, ראית אדם, סכן השם, איפה הוא אבא שלו, אז הרג אותו מכות, עשה אותו אלים, עשה. מה אומר רבי אליעזר פאפו? ותראה כי חסדיו יתברך, כי חפץ חסד הוא. הוא מקבל כל מין טענה. כל מין טענה. השתבח שמו השם, כל מין טענה. איזה אלוה טוב. איזה טוב השם, איזה טוב השם. איזה טוב, איזה טוב. היי, כמה טוב השם, כמה טוב השם. כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. תודה רבה לך, השם יתברך. על אהבה שאוהב אותנו, תודה רבה לך. על אהבה שהוא אוהב אותנו, איזה טוב השם. איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. כמה טוב השם, כמה טוב. אז אם הקלה שלך לא התקשרה בחפש על להגיד שנה טובה, חג שמח, לא התקשרה. לא התקשרה להגיד שנה טובה, חג שמח. מה את אומרת עליה? איזה קלה, איזה חוסר דרך ארץ, איזה בחורה, רק עזרה יודעת לקחת. לא מתעניינת בנו, לא. קו זכות, מסכנה, הייתה תרודה עם הילדים. מסכנה, בטח עשה התקשר, בטח עשה. ואם חמיך אמר לך, אתה תלווה לי, בבקשה, אני צריך לנות דירה, רק עליך, רק אתה יכול לעזור לי. ויש לו. אמר לך, לא, אין לי, אני לא יכול. מה אתה אומר לאשתך? מה אבא שלך, הקמצן הזה? אני רוצה למות עם הכסף, רוצה למות. לא, אבא שלך צדיק, אבא שלך. מסכן, בטח חייב כסף למישהו. בטח חייב כסף. המרחם על האכזרים נאמר רק על עמלק. רק על עמלק. אין לנו היום, אנחנו קודם כל כולנו בבעיות, כולנו בנעוונות. הרחמנות, תרחם, רחמו עלינו.
כל מה שאמרו רבותינו רחם על האכזרים זה רק עמלק. כך אומר רב דסלר מכתב מאליהו. רק על עמלק. אין לנו עמלק, לא מכירים איזה עמלק, אנחנו יודעים איזה עמלק. אנחנו רק לרחם, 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 לרחם. אדון לקו זכות, אברהם אבינו, על מי ריחם? על מפלצות, סדום ועמורה. חתכו אנכים עם ג'קסון, לקחו ג'קסון, חתכו להם את הרגליים. מה אומר לו אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא? מה אתה הורג אותם? מסכנים, מה אתה הורג אותם? מה אולי יש 10 טובים? טוב, ניקח את ה10, נהרוג את מיליון. כולם אתה תציל, מה זה? מסתכלים על התור. על סדום, סדום, סדום ועמורה, מה זה סדום? היו זורקים אבן על בן אדם, נותן לשלם לו כסף, הוציא חדם. יש אכזרים יותר גדולים מאלה? מסכנים, השם, מסכנים, מה אני? מסכנים! לכן, אומר האדמו"ר מקומרנה הקדוש, בספרו נוצר חסד, אומר רבי איזק מקומרנה, לא לראות שום חיסרון בבר ישראל, וכלל אחד תדע לך, כל מה שתשמע, שמדברים רע על איזה בר ישראל, תדע לך שהוא שב השקר. שומע, מדברים על פלוני, על אלמוני, הכל שקר. ככה תגיד לעצמך, הכל שקר, הכל שטויות. ואל יעשה שום רושם בלבך. ואני השפל בעצמי, אומר האדמו"ר מקומרנה על עצמו, ואני השפל בעצמי. כשאני צריך לדבר על איזה בריש, או על איזה רב מאיזה כת שיהיה, להמתקת דינים, להסיר גזירה רעה עליו. אומר, אתה שומע אותי לפעמים מדבר נגד מישהו, דע לך, אני יודע שיש עליו מוות, על האיש הזה. אז אני מדבר עליו להציל אותו ממוות. וגיליתי לכל חבריי, כשירו ממני, שאני מדבר איזה דיבור קשה על יהודי, אל יאמינו לי, ולא יעשה שום רושם בליבם. אתה אסוך להאמין לי שאני מדבר על אברה. אני מדבר על אברה כי יש לו עונש מוות. בשמיים אמרו לי, יש לו עונש מוות. ואני מדבר על אברה כדי להציל אותו מעונש מוות, ואתה אל תאמין לי למה שאני מדבר. כי הוא לאיזה עניין פנימי להשיח ארון אף השם ממנו. וכשירו ממני מדבר טובות, ידעו שהוא אמת וברור. כל זה כותב האדמו"ר מקומרנה שיושב עם אליהו הנביא. אם אני מדבר טוב על יהודי, תאמינו לי. אם אני מדבר רע על איזה יהודי, על איזה רב, אל תאמינו לי, הוא אומר. אל תגיד, אבל הנה הרב אמר, אני אמרתי כי יש לו עונש מוות. מחר הוא צריך להתחשמל. אבל שלא יתחשמל, דיברתי עליו להציל אותו. אתה אל תאמין לי, אומר האדמו"ר מקומרנה. מה? כן, אבל מכיוון שעליו כבר גזירה עונש מוות, יש כבר עליו נגזרה, גזירה, איך אפשר לשים לנו את הגזירה? איש חכם יכפרנה. כמו שכותב רבי אלימלך, כתוב אל זועם בכל יום וחסד אל כל היום. לפעמים תלמיד חכם גוער במישהו, מציל אותו ממוות. ראינו בבא אלעזר עליו השלום, הבבא סאלי. היו נכנסים אליו אנשים לפעמים, איזה צעקות היה צועק, תסתלק מפה. מה, כולו צדקות. רואה את השטן על הראש שלו. אוטוטו הולך לעשות תאונה, אוטוטו הולך להיות נכה זה. אז טוב גערה בחכם. מי שחכם אומר, אללה הרב צעק עליי, איזה כיף, תיקן אותי. מי שלא חכם נפגע. אני מחליף רב. כמו שמחליפים אוטו, מחליפים מכונת כביסה, הוא מחליף רב גם. אבל מי שהוא ירא שמיים, שמח שצדיק צועק עליו. אומר, הוא תיקן אותי בצעקה הזאת. הוא ניקה אותי. שמח. אומר אדמו"ר מקומרנה, שאני כועס על מישהו, אני מציל אותו ממוות. אני עושה את זה להציל אותו ממוות. אל תאמינו לי. אל תשמע שום רע על בר ישראל. שום רע. אל תאמין לי שום רע על בר ישראל. ואומר המדרש, אומרים רבותינו במדרש, אמר רבי פנחס הכהן, אין הקדוש ברוך הוא חפץ לחייביו בריאה, שנאמר השם חפץ למען צדקו, ובמה חפץ להצדיק את בריאותיו, שכן בזמן שהבריאות חוטאים לפניו הוא כועס עליהם, הקדוש ברוך הוא עושה, חוזר ומבקש להם סנגור שילמד עליהם זכות, ונותן שביל לפני הסנגור. וכן אתה מוצא בירמיהו שנאמר, שוטטו בחוצות ירושלים וראו ובקשו בחובותיה אם תמצאו איש מבקש אמונה יסלח לה. אז הוא אומר לירמיהו, לך תחפש לי אחד מאמין בי, אני סולח לכולם. תלמד סנגוריה עליהם. כולם עובדי עבודה זרה, מקטרים לממלכות השמיים.
לך תחפש לי איש אחד, איש אחד, איש אחד. חי אמונה, אני סולח לכולם. לכולם אני סולח. אומר המדרש, שלל סלל לו הקדוש ברוך הוא שביל של סנגוריה. וכן אתה מוצא בסדומים. גילה לאברהם עליהם, שנאמר, והשם אמר מחסה אני מאברהם. למה? למה צריך לבוא לגלות לאברהם אבינו מה עושה בסדומים? עכשיו השם יגיד לך, תשמע, יש איזה כפר בהודו, אני הולך להשמיד אותו הלילה. מה אתה מספר לי השם, אני מהו, מה? מה אני צריך לדעת את זה? מה, אני ארגון בריאות העולמי? מה זה? למה אתה אומר לי את זה? אני אומר לך את זה כדי שתלמד עליהם זכות. תלמד זכות, תציל אותם. אינו חפץ לחייב בריאותיו. הקדוש ברוך הוא לא חפץ לחייב בריאה. אז הוא אומר לאברהם אבינו, תשמע, אני הולך להרוס את סדום, תדבר משהו טוב. תגיד משהו טוב עליהם. אומר המדרש, כשחטאו הסדומים גילה לאברהם ללמד עליהם זכות, שנאמר, והשם אמר מחסני עם אברהם, מיד התחיל אברהם ללמד סנגוריה, שנאמר, ויגש אברהם ויאמר, אף תספה צדיק עם רשע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אף תצדק ותשנא רשע, על כן משכך אלוקים שמש אסון מחבריך. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אהבת להצדיק בריאותיי ותשנא רשע, מענת לחייבם, על כן משכך אלוקים. מהו מחבריך? מנוח ועד אצלך 10 דורות, מכולם לא דיברתי, רק עמך. היו הרבה צדיקים, היה שם, היה חנוך, היו, לא דיברתי איתם. למה? כי הם לא דיברו טוב על החוטאים. הם לא דיברו טוב על החוטאים. הם התעלמו. אתה דיברת טוב על החוטאים, אני מדבר רק איתך. אהבת צדק, אהבת להצדיק בריאותיו. מה? לא הצילה אותם. ניסה. ביקר, עשה זכות, יש 10, ריבונו של עולם, תסלח לכולם של 10. סלל, הציל את לוט, שלח את לוט מהפכה, בזכות תפילתו וזכותו של אברהם, הציל דוד המלך, עשה הרבה פעולות בתפילה הזאת. אבל עשה, השתדל, עשה מה שיכול. כל טענה. מי? לפעמים המשפט הוא עם שלם, צריך... האדם פרטי, טענה קלה תעזור. האדם, עם שלם, כנראה צריך טענה יותר חזקה. אבל מה השם חפץ ממני? למה צדקו? תצדיק את הבריאות. אל תחפש את החובה של גיל. מה? או כאן במעורב? זה תמיד. סכן. המיואש, המדוכדך השם, אשתו עזבה אותו, זה... רחמנות. למה הזכות? תצדיק את החוטאים, אומר הקדוש ברוך הוא. אהבת צדק. את מי אהבת להצדיק? את סדום, סדום. חותכים לאנשים רגליים, אתם מבינים מה זה? מה היית אומר להם? אם הקדוש ברוך הוא אומר לך, שמע, אני רוצה להשמיד את סדום. השם, הלילה, הלילה, מהר, מהר, מהר. לא בבוקר, השם, עכשיו תעשה את זה מהר. פצצת אטום עליהם, תפיל עכשיו. אטום, מימן, חמצן, הכל. לא יש מהשמיים, אטום זרוק עליהם. הוא אומר, לא, לא חפץ להשיע בריאותיו. בריאותיו של השם, לא רוצה. אין היוצר הזה רוצה שישתברו כאן כנב. לא רוצה. לא רוצה. זה מה שמחלק רבי יעקב פולנה. מאיפה הנשמה שלנו תהיה? מהתאומה או מהקדושה? אם אנחנו למדים זכות על הכל. הנשמה שלנו מהקדושה. זכרו את זה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. לא, לא, לא.